זרד. איזה גבר. שלנו ביחד, בלי דיבורים וקשקושים. אחד מעודד, שומרים ורצים. זה המפתח שלנו. יום שלישי, אנחנו בשבע... מה? זהו, להגיד לך. יום שלישי אנחנו בשבע פה, שבע מתחיל האימון, שש וחצי פה. בסדר, יום חמישי שאני משחק במוצקי. אוקיי? אם ליאור ישתחרר מהצבא, לא רגע, חצי, חמישי. אמרת לי רביעי, לא? לא, לא, חמישי. בזל? חמישי. שלישי בשבע, אתם צריכים לזכור. יום שלישי, שש וחצי פה. רגע, שבא. ראית מה ההבדל? שאנחנו משחקים ביחד ולא רבים, ושאנחנו משחקים ורבים. זה ההבדל. בואו, ידיים. וואלה, וואלה. וואלה. Let's talk more work.